כולי פיצוצים, מי זה פה שלא קם על הבוקר ודוחף זיינוק ללוקר ודחף את המורים? אני! לא צריך אישור מהמורה בשביל לצאת, כי אשר משחרר את האחים. אחלה גבר! כל היום אני במחששה, תקרא לי למתמטיקה בבקשה. כל היום יושב עם האברך במדרש במטורליש, כי נחשון ישיבה. סתם לא! 052-880-377, תוסיף גם 8, חסרת שמצאת ישיבת הסדר. אופס, זה נחשון, תבקש החזר. נחשון! נחשון! מסקרות מבוזבזות והקיטות נורא קטנות למרות שהיה בסמדרש ענקי. למי? הערבית כבר שבועיים כאן ועוד לא תיקן לי את המזגן. לימדתי את המורה שלי לאן לצאת, יושב במחששה ומורידים פקטים. ברטורנו נחשון כבר פציינטים, ערבית פונה אל הי"ב. מי אתה? צוות הפזם עליי, נחשון עד מתי, תלונות לרביתה. תרשום! 052-880-377, תוסיף גם 8, חשבת בבגרות שתקבל עובר, אופס, זה נחשון, תבקש החזר. נחשון! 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 בוא לפה, בוא ילד, בוא! תתמסטר, אין בגרות, יש את רפאל, הסעות, אין באמת! כרגיל. יש לו דימנציה? השנה החלפנו בניינים ונעלמו הפרדסים, אבל יש פשע כי זה... נחשון! מי זה הרב איתי? מי אתה? מי זה איתי? הרב שמעון זוכר משהו? הרב רפאל זה הרב איתי? שימי על הרצף. כן, אני תמיד מעדיף את הנזק, אחי.